Chattanooga, let's see, that Benjamin Zummer or Benjamin Summer. שזכה השנה כן בפרס גולדשטיין גורן שאנחנו מעניקים פעם בשלוש שנים לספר הטוב ביותר במחשבת ישראל פעם זה לשנות 2013 עד 2015 בדרך כלל אנחנו מקיימים איזה אירוע בסעודה של הכנס אבל קרה מעשה שהחבר הנאמנים איפה שאנחנו לפי חוזה מוכרחים להודיע על זוכי הפרס פשוט זה התרחש אחרי הכנס שלנו אז אבל התמזל מזלנו ובנג'מין, בנימין נמצא פה בארץ אז שמח להגיע לפה, ולכן אנחנו גם כן יכולים לשמוע קצת על הספר הזה מפי המחבר. ומה שאני רוצה לעשות עכשיו זה פשוט לקרוא את הנימוקים של השופטים, למה מכל הספרים, והיו די הרבה ספרים, זה פחות מפעם האחרונה, אבל עדיין די הרבה ספרים, ספרים טובים, אבל למה בכל זאת הם החליטו דווקא הספר הזה, אתם רואים, כן, לפניכם, ראוי לפרס. אז אני מקריא את הנימוקים, וזה באנגלית, אז כבר, אתה כתבת את ההרצאה בעברית, אוקיי, אז תתרגלו. Benjamin Summer's Revelation and Authority is a volume which was written not only for specialists, but also for a more general learned public. In this book, the author offers a new understanding of the Torah as not a written, but an oral Torah. אני מקווה שאתה תסכים עם השופטים. גם אם לא, אני אגיד שום דבר. Breaking down the classical barrier between the two types of Torah, he understands the biblical texts as part of an intergenerational discussion that continues until today. He looks at the Bible through rabbinic lenses, and links Bible and tradition, showing the continuity between the Bible and post-biblical Jewish culture. Summer analyzes the topic of revelation through the ages, during the ages. He understands revelation in the Bible and the Jewish tradition as a mixture between human and divine elements. He further develops a flexible and nuanced notion of authority, which finally rests on Israel's interpretation of the divine voice. One of the great values of this volume is that the author shows the importance of modern critical readings of biblical texts for traditional Judaism, which may gain from these readings. Another advantage is that the Torah and later Jewish thought are brought into dialogue. The continuity between Torah and tradition saves the Torah from being a mere artifact and testifies to the creativity of the entire Jewish tradition, which interprets God's voice until today. Summer is an accomplished Bible scholar who conceives the written Torah as the earliest form of oral Torah. Yet he is also a scholar of Jewish thought, who successfully demonstrates how later Jewish thinkers enrich our understanding of the biblical texts. He brings the ancient biblical texts and medieval and modern Jewish thinkers into contact with each other. More especially, he places Rosenzweig's and Heschel's participatory theologies as against a stenographic theory of revelation in continuity with biblical views on Sinai. Summer discusses different positions on revelation in the Bible. He distinguishes between a maximalist position, D, now we're the form criticism, as Hadi v'kol ha'otiyot, Masha Shayach, form criticism, a minimalist position that views Moses as mediator, PNJ, an in-between position, E, which contains the beginning of the participatory theory of revelation. In post-biblical times, too, there are minimalists and maximalists. Summer maintains that modern Jewish thinkers have a view of revelation that goes back to the most ancient Jewish understanding of revelation and law.
They continue the distinction between earthly and heavenly Torah, already present in the Pentateuch. The author argues that through the multitude of scribes and traditions with their various positions on the specifics of the law, one gets a clue of the multiplicity of binding interpretations of the divine law. Sommer claims that Rosenzweig and Heschel contribute to a debate that is present in ancient Israeli attitudes towards religious authority. They continue a participatory theology already present in the Bible. In the Pentateuch, as well as in Rosenzweig and Heschel's views, revelation is dialogical or correlational. Moses translated the divine revelation into a human language. In their view, revelation is also ongoing, a continuing voice. Sommer reaches the conclusion that the biblical and post-biblical Torah is a response to the event at Sinai. The call is divine. There is a sense of commandedness, but the specifics of the law are human. This ongoing process is the result of the fact that the Torah was given to the community of Israel. The authority belongs to all who heard God at Sinai. In this perspective, the rabbinical tradition appears to be conservative, but also innovating. This tension between continuity, traditionalism, and renewal, inherent in Judaism, is occasionally discussed in the book, especially at the end. Sommer finally discusses the views of Revelation as an on-time, punctual event, DNE, or as a durative law-giving. P, and also D. Sommer has an intimate knowledge of the Jewish tradition, including Bible, rabbinical literature, Kabbalah, and Hasidism, classical and modern Jewish philosophy. His book is excellent. The description of the problematics is clear, and the argument is sound. It clearly deserves the triannual Goldstein-Gorin Book Prize, signed by the judges Professor Judith Hauptman, Professor Ephraim Meir, and Professor Daniel J. Lasker, Chair. נשמע מה זוכה. תודה רבה. וזה בשבילך, כמובן, מזכרת. אני מצטער שאני לא יכול להציג לו עם הצ'ק, וזה אפשר באמת, אולי יפה להסתכל ביוטיוב, אבל נדאג לזה. תודה רבה. ותודה לכולכם שבאתם. קודם כל, אני רוצה להודות לוועדת הפרס, למחלקה פה בבן גוריון, ולקרן קוקיה גולדשטיין גורן, ולהסביר למה פרס זה כל כך משמעותי עבורי. שלא כדרכן של חוקרים רבים, דרכי במחקר היא איטית, ואינני מתכוון לפרסם מאמרים רבים או ספרים בשפע. האמת היא שבהשוואה לחוקרים אחרים בגיל שלי, אני לא הוצאתי כל כך הרבה לאור, וזה בכוונת מכוון. את התרומה שלי אני מקווה לתרום דרך פרסומים מעטים המחזיקים, או כך אני מקווה, את המרובה. דרכי היא לכתוב כמה ספרים בעת ובעונה אחת. מצד אחד, נוהל זה מעט את כתיבתי, אך מצד שני הוא גם מעשיר אותה. כי פעמים רבות מתברר שאיזה ספר או מאמר שהחלטתי לקרוא לפרויקט אחד אינו רלוונטי לאותו פרויקט, אבל חשוב מאוד לפרויקט שני. אילו לא עבדתי על שלושה ספרים בו זמנית, לא הייתי קורא את הספר החשוב הזה או את המאמר המאלף ההוא. משמע, כמו שאני אומר לילדים שלי כל הזמן, כל דבר שכדאי לעשות אותו, כדאי לעשות אותו לאט. אבל, לצערי, לעתים קרובים תחת קורת גג האוניברסיטה, המרוץ בהשאלה מקהלת הוא לקלים ולמהירים ולא לחכמים לחם. אבל בכל זאת, אני עובד לאט ואני אומר לעצמי, אמנם הוציא רק ספר אחד לאור במשך עשור, ואולם, אולי הוא יזכה לפרס. לכן, פרס כזה שמעניק הכרה לספר שעבדתי עליו במשך
בעצם 20 שנה, הוא ממש מעודד ומחזק. מאוד פרס זה משמעותי במיוחד עבורי, היות והוא ניתן מטעם אוניברסיטה ישראלית דווקא, ומאוניברסיטה שהיא זוכה במחלקות כל כך חזקות במחשבת ישראל ובמקרא. הספר שלי הוא ספר יוצא דופן, אולי מוזר, כי הוא חוצה גבולות בין התחומים האקדמיים, גבולות שהם חשובים מאוד בעיני חוקרים רבים. אני חוקר מקרא. את הדוקטורט שלי קיבלתי בביקורת המקרא, ורוב הקורסים שאני מעביר הם בחוג למקרא בבית המדרש לרבנים באמריקה. וכראוי, הספר הזה עוסק במקרא, והוא משתמש דווקא בדרכי חקירה הנחשבות כהכי טיפוסיות של חקר המקרא המודרני. הבסיס לכל הניתוחים שנמצאים בו הוא תורת התעודות ותיאוריות על חיבור החומש, היינו the documentary hypothesis or source criticism. מה עוד, פרשנויות הטקסטים שמוצאות לאורך כל הספר הם פרי קריאה צמודה שתמיד נעשתה לאור הקשרם של הטקסטים בתרבויות המזרח הקדום. לכן, במבט ראשון, הספר שייך לתחום של ביקורת המקרא, אך לא הדבר כן. מי שמעיין קצת בספר תכף יראה שזה ספר על מחשבת ישראל, ולא זו בלבד. הספר לא רק מתאר את מחשבת ישראל בעבר, בעידנים מסוימים. תקוותי היא שהוא גם חוליה נוספת במסורת המחשבה הזו. הספר הוא לא רק descriptive, אלא גם constructive. כדי להבין היבט זה של הספר, אולי תרשו לי להסביר משהו על עצמי ועל זהותי כחוקר. כמו שאמרתי, כסטודנט ל-MA ולדוקטורט, למדתי ביקורת המקרא בהר הצופים, בברנדייס ובאוניברסיטת שיקגו. אך האמת היא, את חטאי אני מזכיר היום, כבר מהתחלת הלימודים שלי, ראיתי את התחום שלי כמחשבת ישראל. מה שבאמת עניין אותי היו שאלות תיאולוגיות ופילוסופיות. ברור שאני סטודנט של בזי פישביין, הדוקטור פאטר שלי, וברור למה החלטתי ללמוד אצלו בברנדייס, ולמה אני העתקתי לשיקגו כשהוא עבר לקתדרה שם. תשומת ליבי סבבה סביב הזיקות בין המקרא לבין תורותם של הוגי דעות יותר מאוחרים. זיקות שהם לעיתים קרובים, כמוסות ואפילו לא, אולי לא מכוונות. רציתי להתחיל מההתחלה ושיארתי שבמשך הקריירה שלי אולי אתקדם לעידנים אחרים. אז הספר הראשון שלי עסק בארמזים בשירי ישעיהו המנחם, הוא דודרו איזיה, וספר זה הוא דוגמה טיפוסית של חקר פרשנות פנים מקראית. גם פה ברור שאני סטודנט של בזי פישביין. אמנם יש השלכות תיאולוגיות לתהליך הארמזים והשכתוב והמחזור של הנביא המנחם, ואולם בספר זה לא נכנסתי לענייני מחשבת ישראל או תיאולוגיה, לפחות לא בדרך ישירה וגלויה לעין. אך בספר השני שלי התחלתי, ולו רק בהיסוס, לחצות את הגבול המפריד בין ביקורת המקרא ומחשבת ישראל. גבול שבעיני הרבה חוקרי מקרא אינו ניתן לשון הפרה. הספר הזה, The Bodies of God and the World of Ancient Israel, דן במגוון הדרכים שבהן תעודות מקראיות תופסות את האל כאישיות ומשיגים את הגוף האלוהי. לאור תורת המקורות של החומש ולאור ספרותם, דתם ותרבותם של הבבלים, האשורים, הכנענים והארמיים. עד סוף הפרק החמישי של הספר, הספר הוא דוגמה קלאסית של ביקורת המקרא, ומי שרוצה להפסיק לקרוא שם, רשאי להפסיק. אבל בפרק האחרון אני מסב את תשומת ליבי לקשרים הנרקמים בין המקרא לבין ספרות חז"ל ומחשבת ישראל בימי הביניים.
או במילים אחרות, אני חוקר את היחסים הרב-מימדיים בין תורה שבכתב לבין תורה שבעל פה. ניסיתי להראות בפרק ההוא שתפיסה אחת של גוף אלוהי באה לידי ביטוי בספרות J ובספרות E בחומש. ו-P ו-D, כל מקור בדרכו שלו, התנגדו לתפיסה זו של J ו-E. אני מנסה להראות גם שהתפיסה הזאת בכל זאת לא נעלמה. אדרבה, היא עברה תחיית מתים כאילו, תוך כדי עיבודים חשובים ומגוונים בספרות חז"ל מאוחרת, בכתבי שיעור קומה וההיכלות, בקבלה ובנצרות, בעוד שההשקפה של די חוזרת ומתפתחת בפילוסופיה היהודית בימי הביניים, בראש ובראשונה אצל הרמב״ם. רוב הפרק האחרון של הספר מתאר את הקשרים הפנומנולוגיים והרעיוניים האלה בין תעודות מקראיות ותעודות בתר מקראיות. עבודה זו היא בבחינת עבודה דסקריפטיב. בסוף הפרק, ממש בעמודים האחרונים של הספר, אני עובר עוד גבול כשאני שואל את השאלה מה משמעותן של התיאולוגיות של J ושל E ושל המחלוקת ההולכת ומתמשכת בין J ו-E מזה וספרות כהנים וספרות כהנית ומשנה תורתית מזה. יהודים הרואים את עצמם כנאמנים למסורת ואפילו כפופים איכשהו אליה, איזה לקח עליהם ללמוד מרעיונותם הדי מוזרים של J ו-E? זאת אומרת, הרעיונות של J ו-E על מה שאני מכנה התיאולוגיה של fluidity, התיאולוגיה של נזילות במקרא. בעמודים האחרונים האלה של ספרי השני, אני מתחיל לעשות עבודה constructive. עבודה זו מושרשת בחקר פילולוגי והיסטורי, אך היא גם משתדלת ללכת מעבר לו. הספר שזכה לפרס היום ממשיך בדרך זו, אך ביתר שאת. גם הוא עוסק בביקורת המקרא, אך גם במחשבת ישראל בעידנים יותר מאוחרים. גם הוא מושרש בפילולוגיה ובניתוחים היסטוריים, אך משתדל לעבור את הגבולות של הפילולוגיה טהורה. אבל בספר אין העיסוק התיאולוגי מוגבל לפרק האחרון. אפשר לומר שבספר זה, כבר מהתחלת הספר, יצאתי מהארון כאילו, כחוקר מסורות מחשבת ישראל בדורות שונות וכהוגה דעות. אני משוחח על רוזנצוויג ועל המקרא באותו עמוד, על השל ועל ספרות כהנים באותה פסקה, החל ממבוא לספר. אני טוען שנוהל זה הגון, שצימודים כאלה מתאימים ואף חיוניים, מפני שכל הטקסטים האלה, כל הוגי דעות האלה, הם בבחינת עמיתים. כולם קולות חשובים מהמסורת, מהתורה שבעל פה. ממה שאמרתי נובעת תפיסתי את היחס בין ביקורת המקרא ומחשבת ישראל. בעיניי, ביקורת המקרא היא בבחינת כלי חשוב, אך אינה לדידי מטרה בפני עצמה. היא מעניקה לנו אפשרות לבחון רעיונות והשקפות מישראל הקדומה שהיו קשה להבחין בקולות שלהם אם לא הפרדנו בין J ל-P ואם לא הקשבנו להקבלות בין טקסטים מקראיים וטקסטים בבליים ואשוריים וכנעניים. תורת המקורות והשפעה ספרויות שונות מהמזרח הקדום משמשות כמפתח. משמע, מחד, שאי אפשר להבין את מסורות מחשבת ישראל על בוריין ואת תורות ישראל לעומקן בלעדי ולהאוזן וחבריו. ובמובן זה אני מקווה שמתברר ממחקריי
כשלביקורת המקרא המודרנית יש מקום במחקרי מחשבת ישראל. מאידך, מהצגת ביקורת המקרא כמפתח, מתברר גם שעבודתנו, היינו עבודת מבקרי המקרא, היא רק ראשית. לפעמים, סבורני, עמיתיי ב-Society for Biblical Literature מסיימים את מחקרם בדיוק במקום שהעבודה הכי חשובה הייתה אמורה להתחיל. כמובן, אינני הראשון שניסה לפנות לתנ"ך למצוא לקח דתי או חומר להרהור תיאולוגי. אך, על פי רוב, אלה שמשתדלים לקשור בין המקרא לתיאולוגיה נמנעים מהמתודות הכי ביקורתיות. עד כמה שהם מנצלים את דרכי חקירה של ביקורת המקרא, הם פונים לפרשנות ספרותית, בעוד שהם תופסים את חקר החיבור והעריכה של הטקסטים המקראיים כעוין כלפי גישות תיאולוגיות, או לפחות לגמרי חסר רלוונטיות להן. אני הולך בכיוון הפוך. דווקא תורת התעודות מרשה לנו לשמוע את המחלוקות לשם שמיים הכלולות בחומש. לכן, לדוקומנטרי היפותסיס ותיאוריות דומות יש תפקיד חשוב. הם עוזרים לנו לקרוא את החומש כספר יהודי טיפוסי, או אולי אפילו אני מעיז לומר, להציע, כספר פרוטו-חזלי. במובן זה, אני מתנגל לעמדתם של חוקרי מקרא כגון ברבר צ'יילס, והוגי דעות אפילו כמו רוזנצוויג בעניין ספציפי זה, שנוטים לזלזל ברלוונטיות של חקר חיבור הטקסטים המקראיים. הם דוגלים בשיטות ניתוח הסמים דגש על אחדות הטקסט הסופי של ספרי התנ"ך, או רואים את מטרתם כניסיון להוכיח שלמרות הכל אפשר לפרש את הטקסט כאחדות ספרותית. זה מאוד טיפוסי גם לרוזנצוויג וגם לצ'יילס. אבל דומני כי במסורת החזלית דווקא לעיתים קרובות נהפוך הוא. טקסטים קדושים ובעלי סמכה גדושים בדו-שיח, אפשרויות שונות, ויכוחים רעיוניים חריפים. ככה המצב במשנה, בגמרא, באנתולוגיות של מדרש, וגם באנתולוגיה שנרקם מהמקורות J-E-P ו-D, זאת אומרת בחומש. בזמן שיש לי, ברצוני להדגים פן זה של עבודתי בדוגמה אחת. בקטעים מהמקור E בשמות י'-ט' ושמות כ', כמה אי בהירויות יש הגורמות לנו לתמוע. האם העם שמע את עשרת הדיברות מפי האל או אך ורח דרך תיווכו של משה? האם יש בכלל מילים ומצוות שבאו ישירות לעם ישראל מן השמיים, או שמה כל כולן באו עליהם בתיווכו של פה אנושי? אי בהירויות אלו מעלות את האפשרות כי הקשר בין הקול האלוהי והטקסט המיוחס למשה אינו קשר פשוט. מהדגם העקיב של אי בהירויות מתברר שמחבר ומחברי המקור האלוהיסטי רוצים שנתמח, שנשאל עד כמה חוקותיה שמימיים הם ועד כמה לא, עד כמה התורה מושלמת ואלוהית ועד כמה משתלמת ואנושית. וכאן אני שואל לשון מספרו של יוחנן סילמן, כל גדול ולא יסף, תורת ישראל בין שלמות להשתלמות. חשוב, כמובן, ששאלות כאלה הם המוקד המוקד של כתבי פרנץ רוזנצוויג ואברהם יהושע השל על התורה. יש בסך הכל
ארבע אי בהירויות בסיפור מתן תורה של אי, של הספרות האלוהיסטית. אך יש לי זמן לתאר רק אחת מהן. המילה כל מופיעה שבע פעמים בסיפור מתן תורה של אי, שם היא מתפקדת כמילה מנחה חשובה. שאלה העולה מההחזרה של המילה היא איזו משמעות יש למילה כאן, קול של רעם או קול אנושי, קול מדבר, זה קול כמובן עם קוף. שאלה זו רלוונטית במיוחד בקשר לפסוק בשמות י"ט, פסוק י"ט, משה ידבר והאלוהים יעננו וקול. כדי לעמוד על משמעות המילה קול כאן, כדאי לעיין גם בפסוק המופיע קודם בסיפור, הוא פסוק ט"ז בשמות י"ט. ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר, וקול השופר חזק מאוד, ויחרד כל העם אשר במחנה. אין ספק שמשמעות המילה בט"ז היא רעם. הועיל וכמה פסוקים לפני פסוק י"ט, המילה שימשה במובן של רעם, הקורא עשוי לייחס למילה מובן זה גם בפסוק הבא אחריו, היינו פסוק י"ט. נוסף לכך, האזכורים בסיפור של ברק וענן מחזקים הבנה זו, ואולי יש אפילו לשון נופלת על לשון במילים יעננו בקול, שמזכירים את הצליל של של המילה ענן, המילה המזכירה לנו גשם ורעם. אך בפסוק י"ט עצמו, משה ידבר והשם יעננו בקול, הפסוק עצמו דן בדיבור ובתשובה, ולכן ניתן להניח שהקול בפסוק הוא קול אנושי, קול דיבור. ההקשר הרחב בפרק מטה אותנו בכיוון אחד, וההקשר המיידי בפסוק מטה אותנו בכיוון אחר. האמת היא שהמספר מציע את שתי האפשרויות ואינו נותן לנו להכריע ביניהם. חוסר ודאות זו חשובה, מפני שלהבנת מילה זו יש השלכות תיאולוגיות מרחיקות לכת. מה היה טיבה של ההתגלות? האם מדובר באירוע עוצמתי, מעתיק נשימה ונטול מילים, או אירוע שבמרכזו עומדת הלשון? האפשרות הראשונה, זאת אומרת שמדובר באירוע עוצמתי, היא עשויה להוביל אותנו לזרם אחד במשבת ישראל, ובו הרעיון של צו בא מן השמיים, בעוד שהפרטים של ההלכה אינם בהכרח שמימיים. כשאני אומר צו, אני מתכוון למה שרוזנצוויג מכנה גבות. כשאני אומר הפרטים של ההלכה, אני מתכוון למה שרוזנצוויג מכנה גזץ. אם קול האלוהי היה רעם ולא קול אנושי, קול של דיבור, אזי התפקיד של משה כמתווך היה חשוב ושותפי ואקטיבי. עליו היה האחריות לתרגם צו שמימי, אך על לשוני, למילים אנושיות. אבל אם הקול היה קול של דיבור, משמע שמשה היה בעצם סטנוגרף, שהשם הכתיב למשה את התורה, שהוא היה סטנוגרף גרידא, אז הוא לא שותף, אלא להשתמש במונחים של השל, הוא לא שותף, אלא הוא סתם כלי. כשאנחנו פונים לספר דברים, מתברר שבעניין מתן תורה, כמו בעניינים רבים אחרים, די בא לפרש את אי, וגם לחלוק עליו בעניינים ספציפיים. די מכיר את כל אחת מארבע האי בהירויות הנמצאים בסיפור ההתגלות באי, והוא מגיב עליהם.
זה מאוד מעניין, לפעמים אני אומר, מאוד ברור שדי קרא את הפרק שלי על אי, כי הוא מתייחס בדיוק לארבעה בהירויות שאני מתאר שם בספר שלי. אז למה שהוא לא יקרא את הספר שלי? הרי הוא היה נביא. בדברים ד' מזכיר משה לקהל שומעיו 40 שנה לאחר מתן תורה את, ואני מצטט מהפסוקים שם, את היום אשר עמדת לפני אדוני אלוהיך בחורב, וידבר אדוני עליכם מתוך האש כל דברים אתם שומעים, כל דברים אתם שומעים, ותמונה אינכם רואים זולתי כל. פסוקים אלה מעניינים לאור אי הבהירות אשר מצאנו בספר שמות. לפי תפיסת ספר דברים, הכל היה כל דברים, כל מילים. אמנם העם שמע גם קולות רעם, ואולם קולו של אלוהים הכיל תוכן מילולי, תוכן ספציפי. ספר דברים מתייחס לכל אחת מאי הבהירויות שבספר שמות בפסוקים מאי, ותמיד על מנת להרחיק ולדחות את האפשרות שהעם לא קיבל את עשרת הדיברות ישירות מהאלוהים. מתן תורה התרחש ברשות הרבים. הוא היה עירוי ציבורי. פעמים רבות, תוך פסוקים מעטים, די עומד בתוקף על כך שכולכם שמע את כל הדיברות. שפע של צורות בגוף שני רבים מדגיש את זה. בעניין זה, התיאור של מתן תורה בספר דברים, במיוחד בפרק ד' וה', מאוד מאוד ברור. ברור, אך מוקשה בניסוחו. בפרק ה', פסוק ה', אנחנו קוראים פסוק שהופך את כל יתר הפרק והפרק הקודם על פיהם. אבל נקרא את פסוקים ד' וה' מפרק ה', אז אני אקריא את שני הפסוקים האלה. פנים בפנים דיבר אדוני עמכם בהר מתוך האש. אני אנוכי עומד בין אדוני ביניכם בעת ההיא להגיד לכם את דברי אדוני, כי יראיתם מפני האש ולא עליתם בהר, לאמור. המילה לאמור בסוף פסוק ה', הפסוק השני שהקראתי, כפי שהבחינו כבר רש"י, רשב"ם ורבה, ממשיכה את הנאמר בפסוק ד' דווקא, ולא מה שנאמר בפסוק ה'. המילה הזאת אינה שייכת למשפט שבפסוק ה', פנים בפנים אז המשפט הראשון בפסוקים האלה הוא בעצם פנים בפנים דיבר אדוני עמכם בהר מתוך האש לאמור. זאת אומרת, חוץ מהמילה לאמור, פסוק ה', המתאר את תיווכו של משה, הוא בסוגריים. יתרה מזאת, פרופסור שמואל לוינשטיין, במאמר בתרביץ בשנות ה-60 או ה-70, הראה כי לאורכו של ספר דברים, פסוקים הכוללים את הצירוף בעת ההיא, מילים שנמצאות בפסוק שלנו, בפסוק ה', פסוקים הכוללים את הצירוף בעת ההיא, אינם עולים בקנה אחד עם הקשרם ברצף הפסוקים. ולכן הציע לוינשטיין שצירוף זה והפסוקים שבהם הם מופיעים נוספו על ידי יד מאוחרת. במקרה זה התוספת מחזירה לנו בדיוק את האפשרות שספר דברים רצה לשלול. זאת אומרת, התוספת, פסוק ה', חוץ מהמילה לאמור, מחזירה את הטענה שמשה אכן תפקה כמתווך. את בעיית כפל המשמעות בספר שמות, די רצה לפתור באמצעות סיפור חלק וחד משמעי. התוספת לדי מחיה מחדש אפשרות קריאה שנדחתה על ידי ספר דברים. התוספת הורסת
את העקביות של הטקסט של D, והופכת את דו משמעות של E למחלוקת המתרחשת בטקסט הסופי של ספר דברים. הודות לתוספת זו, הצורה הקנונית של ספר דברים אינה משיגה את הבהירות והחד משמעיות שדי רצה להעניק לחיבורו שלו מעיקרה. תופעה זו איננה חריגה, והיא מדגימה דפוס התפתחותי המופיע שוב ושוב בהיסטוריה של טקסטים יהודיים. בשלב ראשון ישנה אי בהירות או מחלוקת. בשלב השני יש יצירה חד משמעית ומסודרת המגיבה לאי הבהירות או אי הסדר. בשלב השלישי יש תגובה לטקסט המסודר על מנת לחזור אל הדעות הקודמות. כך למשל אורחי המשנה חיברו טקסט מסודר ומאורגן שעליו הוסיפה הגמרא שקלא וטריא מורכבת והנמקה מדרשית למשנה. בספרו היד החזקה, המשנה תורה, ביקש הרמב״ם לכנס מסורות מורכבות ומבלבלות למסגרת מסודרת ונגישה, אך התקבל למדף הספרים הקנוניים של עם ישראל רק כאשר נוספו עליו פירושים של נושאי הכלים שהחזירו את הדעות האחרות ואת שיקולי הדעת שהרמב״ם רצה לדחות. במיוחד כדאי לזכור את ההשגות של הראב"ד למשנה תורה של הרמב״ם. בהשגות אלה, המודפסות בתוך הטקסט כמעט בכל מהדורה של הספר, הראב"ד חולק על הרמב״ם ומזכיר את הדעות שהרמב״ם דווקא לא הזכיר. מתברר שההשגות של הראב"ד אינן ההשגות הראשונות שבמסורת. כבר במשנה תורה הקדום לזה של הרמב״ם, הלא הוא ספר דברים, יש כבר השגות, היינו הוספות מאוחרות על ידי מי שבלשון המליצה אפשר לכנות אותו קדם ראב"ד, פרוטו ראב"ד, למשל בפסוק בפרק ה של ספר דברים הדוחה את הקריאה של ההקשר הרחב שבו הפסוק נמצא. הקבלה זו בין שני ספרי משנה תורה חשובה. אעז ואומר שספר דברים הוא הטקסט היהודי הראשון, ביתר דיוק הטקסט הראשון בעל המאפיינים חזליים, לא רק מפני שהוא מפרש או מגיב לטקסטים קדומים ממנו, אלא גם מפני שהוא הגיע לידינו כשגם עליו נוספו פירושים ותגובות. המחלוקת הזאת בין אי וקדם ראב"ד מזה ודי מזה לא הסתיימה בימי המקרא, וגם לא הנטייה של אי ליצור טקסטים דו משמעותיים. בספר הנידון אצלנו היום אני עוקב אחרי התפתחות מחלוקת זו במדרשים, בפרשנות ימי הביניים ובפילוסופיה בעידן ההוא, ובראש ובראשונה בכתבי רוזנצוויג והשל. מעקיבה זו אנו למדים שהתיאולוגיות של רוזנצוויג והשל אינם לגמרי חדשות, וכאן כדאי להיזכר שבתיאולוגיה חוסר החידוש הוא בבחינת החמאה רצינית. התיאולוגיות שלהם מושרשות כבר בעת המקרא. הווי אומר, המחלוקת בין אורתודוקסים וליברלים של היום היא בעצם מחלוקת ראשונים ממש. מחלוקת דומה, אך לא בדיוק זהה, אבל מחלוקת דומה מופיעה כבר במקורות החומש, לפני שתורת משה הידועה לנו הייתה קיימת. ואם כן, אזי ברור ש,
מסורות מחשבת ישראל מתחילות כבר במקרא, ואף לפני שספרי המקרא התגבשו. משמע, הגבול בין המקרא ומחשבת ישראל אינו גבול כלל. טוב, התחלתי בכמה מילים של תודה, וברצוני לסיים גם בכמה מילים של תודה למוסדות שהם תמכו בי במשך שנים רבות שבהן אני עבדתי על הספר הזה. קודם כל Northwestern University, שם התחלתי לעבוד על החומר הזה, ואחר כך בית המדרש לרבנים באמריקה, הוא JTS, שהעניק לי שנתיים של שבתון לסיים את הספר, מה שלא כל כך רגיל, ושיזכרו לזכות במיוחד הנשיא והפרובוסט, ארני אייזן ואלן קופר של JTS. וגם כאן בארץ וגם בארצות הברית, מוסדות שבו ישבתי תוך כדי השבתונים שלי, מוסד תקווה בניו יורק יוניברסיטי לאו סקול, מכון הרטמן בירושלים, החוג למקרא באוניברסיטה העברית בירושלים, וגם המכון ללימודים מתקדמים בגבעת רם בירושלים. כולם העניקו לי תנאים מצוינים לחקור ולכתוב וגם לשוחח עם עמיתים על הנושא של הספר. בלעדם כמובן לא הייתי יכול להתחיל או לסיים את הספר, אז יעמדו כולם על הברכה. תודה רבה. אוקיי, שאלות.